בבקשה אל תעשו את הטעות הזאת. אז ג'וני הגיע אליי בערך לפני שנה וחצי בתור מתווך שמה שנקרא לא שפר עליו מזלו, או לחלופין לא עשה את הפעולות הנכונות. הוא הגיע אליי והוא אומר לי, תשמע אלעד, אני עוקב אחריך המון זמן, אני ממש חייב ייעוץ עסקי. ישבנו וראינו את כל מה שהוא לא עושה שהוא צריך לעשות, עשינו תוכנית פעולה, וכשהוא היה צריך מה שנקרא להישען על החוזה, הוא אומר, אבל רגע, אין לי כסף, איך אני אשלם לך? אני כבר חצי שנה לא מכרתי שום דבר. אמרתי לו, אוקיי, אבל זו הסיבה שבדיוק הגעת בגינה, אז בוא נראה איך אנחנו עוזרים לך. אומר, וואלה אלעד, אין לי כסף בכלל. אמרתי, אתה יודע מה, תשמע, אני לא לחוץ על כסף, ואני לא אקשה עליך, אני רואה שאני יכול לעזור לך, תשלם כמה שאתה יכול, ובוא נתחיל. הוא אומר, אתה יודע מה אלעד, אני אשלם לך 1,500 שקלים, ואת השאר אני אשלם לך כשאני אמכור את הדירה הראשונה שלי. הוא מתווך, אני מזכיר לכם. אמרתי לו, תשמע, אתה יודע מה? אני סומך עליך לחלוטין, בוא נצא לדרך, אני לא אגיד לך לא בגלל שאין לך כסף. ויצאנו לדרך. כעבור שבועיים הוא מכר את הדירה הראשונה שלו, ומיד שילם אחורה את כל מה שהוא היה צריך, ומאותו יום ואילך הוא שילם כל חודש בחודשו כמו שעון. לא רק זה, הוא צירף עוד סוכן ועוד סוכן, והמשרד שלו גדל, ובשנה שליווינו אותו, הוא סך הכל הגיע לחמישה סוכנים. וסיימנו את השנה, ואני אומר לו, מעולה, תראה כמה עבודה יש לנו לשנה קדימה. הוא אומר, אלעד, באמת, תודה, הבאת אותי עד הלום בשמחה רבה, תראה, המשכתי איתך שנה שלמה, מעריך את זה, מכאן אני ממשיך לבד. והוא המשיך לבד. עברו כמה חודשים, ועשינו איתו סיכום חשבון של כמה שהוא צמח. הוא צמח בערך במיליון שקלים. הוא עבור המיליון שקלים האלה משלם לנו את העמלת צמיחה, הרי זה בסופו של דבר הבסיס של מה שאנחנו עובדים לפיו. וכשהגיע המועד לשלם, הוא התחיל להגיד, קשה לי ותחלק לי. אמרתי לו, תשמע, אבל אתה ממש מצליח. הוא אומר לי, תשמע, בוא, קח חלק בכרטיס אשראי, תן לי לראות חודש הבא. והוא שילם סכום קטן, ואז עוד סכום קטן. ואתמול הייתה לי איתו שיחת טלפון, והוא סיפר לי שהוא סוגר את המשרד. אמרתי לו, איך זה יכול להיות? היה לך חמישה סוכנים, היית בדרך לתהילה, רק צמחת ורק גדלת. הוא אומר, אלעד, אני לא יודע מה קרה. התחלתי לאבד סוכנים, איבדתי את השיווק שלי, אין לי פניות, בקושי נשארו לי נכסים בבלעדיות, ואני הולך לסגור את העסק. למעשה אני אשלם לך, בזמן שהיינו, קנינו דירה להשקעה, וכרגע אני צריך למכור את הדירה להשקעה, ובזכות זה רק אני אוכל לשלם לך את החוב. אמרתי לו, אני לא זה שילחיץ אותך בכסף, אין בעיה, תשלם לי אחר כך. הוא אמר שהוא מאוד מעריך את זה, אבל משהו נחמץ בליבי. לא אמרתי לו את זה, אבל אני אומר את זה לכם. זה לא משנה לגבי ייעוץ עסקי, זה משנה לגבי כל דבר. אם יש לכם משהו שעובד לכם, אז אל תפסיקו אותו בחיים. אם עובד לכם איזה קמפיין בפייסבוק, תמשיכו אותו. אם יש לכם איזה ספק שהוא זה שעושה לכם את החומר גלם בצורה הטובה ביותר, אל תחליפו אותו כדי לחפש יותר זול. כן, אם היה לכם ייעוץ עסקי שעבד, אל תפסיקו אותו. אם יש לכם משהו בעסק שעובד, איזה נוסחה, איזה תוכנית, איזה פעולה שיווקית שעובדת, רק תוסיפו לדברים חדשים. הניסיון הזה שלנו לפעמים לנסות לחסוך, לשנות, או הגירוי הזה לדברים חדשים, הוא הרבה פעמים שמרסק אותנו. אם תבחנו אחורה, אחרי כל פעם שהיה עלייה ועלייה ועלייה, והעלייה הזאת מתישהו נשברה, משהו פה קצת לפני שיניתם שעבד קודם. לכו ותחפשו אותו, תחזיר אותו מיד לפעולה, וכמובן שמה שהייתה עלייה תחזור מהר מאוד. אל תשנו דברים שעובדים, תתעדו כל הזמן מה עובד לכם, ותדאגו לדבוק בהם, כאילו זו התורה שלכם. יאללה חברים, לכו להצליח, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר, שיהיה יום מעולה. ביי ביי.